שלום לכולם. בהרצאה הזאת אני רוצה ללמד אתכם איך לעדכן את הסרוויס בקלאסטר, איך להחליף לדוגמה וורדפרס לגרסה חדשה יותר. יש לנו כרגע קלאסטרים, שלוש... שלושה סרוויסים ושלוש מכונות, ומצאתי פתאום וורדפרס באתר של hubdocker.com, אימג של וורדפרס, שיש לנו פה עם גרסת לא רק וורדפרס latest אלא גם אלפין, the image based on popular אלפין לינוקס פרוג'קט, והוא אמור להיות small, אוקיי, okay, הוא אמור להיות מאוד קטן, וזה מצוין. ואני רוצה לעדכן את ה wordpress שהשתמש בגרסה הזאת ולא בגרסה המלאה, ויש לי כרגע שירות שעובד. בואו נחקור את השירות שעובד ונראה. מה יש לנו בו? Docker Service Inspect, אנחנו חוקרים את השירות שנקרא WordPress Service. ומה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים שיש לנו את הספציפיקציה של השירות כרגע, עם image של WordPress latest, עם כל מיני משתני סביבה, חיבור ל-R-Dיסק הפיזי, לסטיקיית מאונט, ל-Storage. מה שמעניין זה update config. מה זה update config? כשאני אעשה עדכון, update כלשהו לשירות, בו זמנית יתעדכן רק מופע אחת, ויש לי שישה כאלו, אתם רואים? יש לי שש רפליקות, ויתעדכן רק אחד בו זמנית, בפרלל. אם יהיה כישלון, אז הוא יעצור את כל העדכונים, אם איזשהו קונטיינר לא יעלה, אז הוא יעצור את כל העדכונים. אחרי חמש שניות הוא בודק שהקנטיינר עלה כמו שצריך, מותר לסבול אפס שגיאות, זאת אומרת אין מצב שמשהו לא עולה, אם משהו לא עולה ישר אני עובר לפאוזה ועוצר את כל העדכונים, חצי מהמכונות יתעדכנו, חצי לא, עוצרים את הכל אם יש תקלה כלשהי בקונטיינר. זהו, זה מה שרציתי להראות לכם, יש לנו גם רולבק, עוד מעט נדבר עליו. אז יש לנו את ה הזה, שהוא נמצא בתוך הספק. אוקיי? ואני רוצה להחליף את ה-Wordpress. יפה מאוד. יש לנו גם את הכתובות IP ודברים אחרים שנדבר עליהם בהמשך, יש לנו גם פורטים שאנחנו מפרסמים החוצה. טוב, אז אנחנו רוצים לעדכן את השירות של WordPress. ובואו תראו מה יש לנו פה בוורדפרס. יש לנו פה הרבה היסטוריה. אז בואו נעשה עכשיו עדכון, כן? זה לא מעניין. לפני שאני עושה עדכון, אני רוצה לעשות וואץ', כן? כדי ש... אתם יודעים מה, אני לא צריך וואץ', בואו נעשה פשוט עדכון וזהו. אז אני כותב docker service update docker סרוויס. ואתם זוכרים מה יש לנו בסרוויס, כבר דיברנו, יש לנו ליצור סרוויס, לבדוק מה יש בתוך הסרוויס, בהגדרות שלו, לוגים, לראות את הלוגים של סרוויס. מה זה לוגים? שמכונה עושה לוג, כותבת משהו לממשק ל... לוגי, אנחנו יכולים לשלוף את ה... מה שהתוכנה כתבה. כאילו המתכנתים יכולים לכתוב דברים ללוג ואנחנו יכולים לשלוף אותם. Ls זה לראות את רשימת הסרוויסים שיש לנו, PS זה לראות טסקים בסרוויס מסוים, זה אומר מכונות ספציפיות שמפעילות את הסרוויס, Rm זה למחוק את הסרוויס, Rollback נדבר עליו היום, Scale זה להגדיל מספר מכונות בסרוויס, ו-Update זה לעדכן. אז בואו נעשה update, אנחנו רוצים לעדכן, ושימו לב כמה דברים יש לנו פה לעדכן. אנחנו יכולים לעשות מינוס מינוס help, מינוס מינוס help, ותראו כמה דברים אנחנו יכולים לעדכן בסרוויס. בואו נחפש משהו שמעניין אותנו, אנחנו רוצים לעדכן image ו-update image.

כמה טסקים. אנחנו יכולים לעשות delay. delay ביטווין אפדייט. זה אומר, מסיים לעדכן 2, תחכה 10 שניות, או תחכה יום שלם, ואז תעדכן הלאה. אוקיי? Okay? זאת אומרת, אנחנו יכולים גם uh, לעשות לו זה, אבל אני מחפש אימג' הנה אימג' סרוויס אימג' tech, לעדכן סרוויס אימג' tech. טוב. בואו נכתוב, בוא נכתוב את כל זה ביחד ונעשה פקודה אחת ארוכה שמעדכנת לנו כמה דברים. אני אומר בדוקר docker Service Update, תעדכן לי את הסרוויס הקיים שנקרא WordPress סרוויס. ומה לעדכן בסרוויס הקיים, בדיפינישן שלו, בהגדרות שלו, את ה-Image ל-Wordpress 523 PHP FML Alpin. מאיפה הבאתי את זה? תשאלו אותי. נכון, יש פה מקף אלפין? תראו למעלה, אני עולה למעלה, הכי למעלה, ויש פה טגס, אתם רואים טגים, supported טגס, איזה טגים יש, והנה מפה לקחתי 5, 2, 3, PHP 71, FPM, הבנתם? כאילו לוקח מפה איזשהו טג, הנה לקחתי פה 5, 2, 3, PHP, FPM, אלפין, מפה העתקתי את זה. גם אלפין וגם FPM, שיהיה לי פה כמה דברים. אוקיי, okay. אז אני לוקח את המושך את האימיג' הזה, אומר לו, בין העדכון לעדכון תמתין עשר שניות, ותעשה במקביל כל פעם שתיים. בואו נראה איך זה מתעדכן. כן, ודרך אגב, האתר שלנו עובד, כן? אתם יודעים שהאתר שלנו עובד. בואו נבדוק שהאתר, הנה, אתם רואים, האתר עובד לנו. טוב, מה אנחנו רואים? שיש לנו פה... שניים שהוא תתקנו והוא מחכה עכשיו עשר שניות, ראיתם הוא בחר ראשון ושני, לאו דווקא הוא היה חייב להתחיל, עכשיו שלוש וארבע, הוא מעדכן אותם, מעדכן את האימג'ים, מפיל קונטיינרים, מרים קונטיינרים, ממתין עשר שניות, ועכשיו מעדכן קונטיינרים הבאים. מה זה אומר? הוא בעצם מפיל את הטאסק, מפיל את הקונטיינר, מייצר טאסק חדש, מייצר קונטיינר חדש. יופי, וממתין חמש שניות לבדוק שהכל תקין, שהוא בריא, יופי. עכשיו אם אנחנו נעשה docker service ls, אנחנו נראה שיש לנו שש מתוך שש בוורדפרס, כן? אם אנחנו נעשה ps, פירוט, אנחנו נראה לדוגמה שהמופע מספר שש, סתם אני תופס אותו, כן? מופע מספר שש. נהיה 523 החדש הזה עם אלפין, ולפני כן, וה... והוא רץ על לובונטו 2, אתם רואים, הוא רץ על לובונטו 2 56 שניות, לפני כן המופע השישי שלו היה לייטסט, ורץ בכלל ללובונטו 3. אז הוא לקח את, ה... את הטאסק, את המשימה שרצה, העביר אותה למצב שאט דאון, הוריד אותה ויצר משימה חדשה עם ה... אימג' החדש. יפה מאוד, העדכון הצליח. אם אנחנו נעשה docker-service-inspect-wordpress, אנחנו נראה פה כמה דברים מעניינים. אנחנו נראה שלמעלה יש לנו את הספק עם האימג' החדש, נכון? זה הספק הנוכחי עם האימג' החדש, ספציפיקיישן הגדרות. מה אנחנו נראה כאן דברים מעניינים? שבמקביל הוא מעדכן כל פעם 2, מעכשיו העדכונים הם 2-2, יש delay של 10 שניות, ויש לנו previous spec, שזה משהו מעניין, הוא שומר את ההגדרות הישנות. אם משהו משתבש, אפשר להחזיר חזרה את ההגדרות הישנות, וזה ממש יפה. ההגדרה הישנה שיהיה image wordpress latest וזה מאוד מאוד יפה שהוא שומר את ההגדרות הישנות וזהו זה מה שרציתי להראות לכם אז יש לנו סרוויס שעובד מצוין והכל טוב ויש רק בעיה אחת שאם אנחנו נבוא לבדוק נעשה control f5 אנחנו פתאום מגלים <laughs> שהאתר לא עובד לנו, לא יודע מה השתבש אבל האתר עם האימג' החדש